למה שרבנו אמר, ואני זוכר אליו כלום. זה לא זיכרון שעולם מדברים עליו, למה הזכר זוכר רק מקדימה. הוא זוכר את התורה שהיא באה מקדימה אחרי ברא. רבנו אמר לא, את זה אני לא זוכר. אני זוכר את מה שהיה לפני הכל. אני זוכר את האחורה הזה שהוא בראשית מאמר סתום, שהוא בחינת לב כלום. מבחינת אישה, כי אישה היא לשון אישייה. מבחינת לב כלום.